שלום לכולם, כפי שאתם רואים הבאתי יחד עם עצמי את החורף וגם את סדרת הסרטונים השנייה בנושא תרשימי ERD לכל החבר'ה מניהול מערכות מידע בתואר השני. הסרטון הזה הוא כאן עבורכם ובשבילכם. ברשימת הסרטונים הקודמת באותו עניין אנחנו הצגנו תרגיל עם פתרונו כולל ההמחשות הנלוות במקרה שבו היו שלושה טיפוסים של ישויות. מה קורה כשיש יותר? אז כמובן הסיפור מעט מסתבך, אנחנו נציג לכל היותר ארבע ישויות בקורס הזה, ארבע טיפוסים של ישויות, ונעשה זאת באמצעות תרגיל נוסף. הנה הוא מגיע חבר'ה, בבקשה. אגב, הערה קטנה, בשונה מהפעם הקודמת שבה הקובץ עצמו שמכיל את הפתרון לא הועלה לאתר, והייתה איזושהי בעיה טכנית איתו, הקובץ הזה כן יועלה לאתר, אתם תוכלו להתרשם ממנו גם בכתובים. מקווה שזה ישמח אתכם. וחזרה לקובץ. מה אנחנו רואים כאן? צריך לבצע תכנון לוגי של בסיס נתונים עבור מערכת מידע של בנק בעל סניפים מרובים. אוקיי, נתקן את הניצוח. את התכנון יש לבצע על פי הנתונים הבאים שמציינים את טיפוסי הישויות והתכונות שלהם. בבקשה. ולחלק מטיפוסי הישויות יש שלוש תכונות, שתי תכונות, תכונה. נראה את זה לאט ובעדינות. מבחינת הקשרים, מה אנחנו יודעים? בכל סניף יש לקוחות רבים. כל לקוח יכול להיות שייך למספר סניפים. הגיוני, לא? כל חשבון שייך לסניף אחד, זה גם הגיוני. ובכל סניף יכול להיות כל מספר של חשבונות, תלוי כמה פתחו חשבון באותו סניף. בנוסף, בכל חשבון יכול להיות מספר כלשהו של פעולות, פעולות רבות או מעטות. אבל כל פעולה שייכת לחשבון אחד מסוים. בהתאם, מבחינת מספור, אנחנו מדברים כאן על מצב שבו בכל סניף מספרי החשבון הם מאחת עד מספר מסוים, מה שנקרא בסדר רץ, ובכל חשבון בנק מספר הפעולות הוא גם מאחת עד מספר מסוים. הדבר העיקרי שחשוב להדגיש, תיתכן חזרתיות. כלומר, יכול להיות שבחשבון מספר 102 תהיה פעולה שמספרה 102. אין בהכרח הפרדה בין המספרים כאן. הסניף ממוספר מ-1 עד M, גם כאן תיתכן חזרתיות. תכף נראה איך זה משפיע על אופן בניית תרשים ה-ERD שלנו. כעת, בתור התחלה, בואו נלך, נפסה לנו לאיתנו, לשלב הראשון. חבר'ה, השלב הראשון הוא בעצם להגדיר את המיקום של טיפוסי הישויות. לצורך כך, בואו נציג את מערכת הקשרים בין טיפוסי הישויות בצורה בסיסית ביותר, כדלקמן. מערכת הקשרים בין טיפוסי הישויות לצורך מיקום ראשוני בתרשים ERD. מקווה שיהיה לכם נחמד. באים ואומרים, טיפוסי הישויות הן, קודם כל סניף. סניף מקושר למה? ללקוח. זה אפילו כתוב כאן, בכל סניף יש לקוחות. רבים אמנם, אבל נעשה את זה לאחר מכן. בנוסף, כל חשבון שייך לסניף. אוקיי, אז אני מציין, חשבון שייך לסניף. מה עוד? בכל חשבון יכולות להיות מספר פעולות. כלומר, קיים עוד קשר של חשבון לפעולות. אני רוצה לסמן מבחינתנו את הגורם המשותף פה בסיפור. שימו לב שחשבון מופיע גם כאן וגם כאן. ולכן מבחינתנו החשבון חייב להיות חוליה מקשרת בין הפעולות לבין הסניף. בתור התחלה, עוד לפני שאני מגדיר את כל יתר הדברים, אני רוצה לציין זאת. כזכור לכולנו, טיפוס ישות מסוימת יאויר באמצעות מלבן רלוונטי, ואשר על כן אני מסמן כך כעת את החשבון שהוא טיפוס הישות המקשר, אופס, בין טיפוס הישות שהוא סניף מצד אחד לבין טיפוס הישות שהוא פעולות מן העבר השני. במילים אחרות, כאשר אני רואה טיפוס ישות מסוים ששייך למספר ישויות אחרות, קל לי לבוא ולהסיק שהוא נמצא במרכזן ויקשר במידה מסוימת ביניהן, תכף נראה. בנוסף אני יודע שסניף מקושר ללקוח, ולכן אם החשבון באמצע ויש לו מצידו פעולות וגם סניף, זה אומר שהלקוח צריך להיות מקושר ישירות לסניף.
ולכן מערכת הקשרים שאנחנו נציג בתור התחלה תהיה כדלקמן. לקוח יקושר לאחר כבוד לסניף, עוד רגע נעשה את זה עם קו יפהפה, לא לדאוג, אני יודע שיש טבלת קישור באמצע, כרגע אני רק מראה את הקשרים לפני הקישורים בצורה הזו ובצורה הזו בהתאמה. נייס. כעת אנחנו יודעים עוד דבר עקרוני, שאת הטבלאות הרלוונטיות לקשרים אנחנו מציגים באמצעות תיאור מעוין, שבסך הכל כולל את השמות, כך נהוג, של שני טיפוסי ישויות שדרכן או ביניהן מבוצע הקישור. אז בואו נחפש ביחד את המעוין כאן ברשימת הצורות ההנדסיות הדי נפלאה הזו. הנה המעוין, ואני מציג פה מעוין ראשון, שיהיה מעוין שמייצג את הקשר בין לקוח לבין סניף. אולי אני אייצר את המעוין הזה בצורה קצת מכוערת, אבל לא נורא. הנה, ככה. מאוד יפה. עוד סוג של קשר יתקיים בין סניף לבין חשבון. בבקשה. יצא לי קצת צרפתי, נכון? סניף חשבו. אז בואו נקטין מעט את הגופן, כדי שזה ייכנס יפה. יופי. והקשר האחרון, חשבון פעולות. כמה מפתיע. שוב נקטין את הגופן, כדי שזה יצא לנו פיקס. אוקיי. אני אקטין מעט את המסך עוד יותר, כדי שאני אוכל לייצר את הקשרים בצורה קצת יותר נחמדה, עם אפשרות לציון פרטים נוספים במידת הצורך. תכף נראה אילו פרטים נוספים, ליד בעדינות. הנה כך. האמת שיכולתי לעשות את זה קצת יותר יעילות קודם, נכון? טוב, עכשיו אתם ודאי יושבים מול מחשביכם ותוהים, מה איתו? האם הוא מבצע ריפוי בעיסוק או המחשה של תרשימי ERD? בפועל, כמו בהרבה מקרים בחיים, אני עושה גם וגם. אז לרגע רק נסגור את זה, ואז הכל יעבוד סופית. עכשיו, כדי שההצגה תהיה קצת יותר נחמדה, למרות הצורות ההנדסיות השונות, אולי גם נסמן את טבלאות הקשרים בצבע אחר. מקווה שזה עדיין קרי גם במחשבכם בסרטון. יופי. לאחר שאיירתי את טיפוסי הישויות בסדר הנכון, ותוך כדי איור טבלאות הקשרים, אפשר להוסיף את התכונות. די נחמד, אפשר גם להוסיף את התכונות קודם האמת היא, אבל זה נורא נחמד. עוד לפני שאני מוסיף את התכונות כדי שלפני שהתרשים מסתבך כבר יהיה לנו את התיאורים הרלוונטיים, אני רוצה לאפיין ברשותכם את סוג הקשר בין טיפוסי הישויות. במילים אחרות, רבים לרבים, יחיד לרבים וכן הלאה. בואו נעשה את זה. חבר'ה, הקשר בין לקוח לבין סניף. אני אשאל את עצמי כדי לדעת מה סוג הקשר בכיוון הסניף, בכיוון משמאל לימין, האם יכול להיות שלקוח אחד ישוייך לכמה סניפים? התשובה היא כן. לקוח יכול להיות לקוח של כמה סניפים באותו בנק, זה די מקובל. ולכן הקשר שמוביל מלקוח לסניף צריך להיות קשר מסוג רבים. לקוח אחד יכול לפתוח חשבון בהרבה מאוד סניפים. יכול להיות קשור, משוייך להרבה מאוד סניפים. יופי. כדי לבדוק מה סוג הקשר בנתיב הנגדי, מימין לשמאל הפעם, נשאל, האם בסניף יכולים להיות לקוחות מרובים, או האם לכל סניף יש רק לקוח אחד? אז התשובה היא שבסניף יכולים להיות לקוחות מרובים. ולכן, גם כאן, רבים. רגע, ככה. מעולה. נמשיך הלאה לגבי התרשים כאן. אנחנו טוענים שכדי לבדוק האם הקשר משמאל לימין הוא קשר של יחיד לרבים או רבים לרבים, קודם כל נשאל האם בסניף אחד
יכולים להיות הרבה חשבונות, והאם בחשבון אחד יכול להיות מקושר להרבה מאוד סניפים, לאט לאט. אז האם סניף יכול להיות קשור להרבה מאוד חשבונות? כן, בסניף אחד יש חשבונות רבים. עכשיו נשאל את השאלה האחרת. האם חשבון אחד יכול להיות קשור לכמה סניפים, או שחשבון אחד קשור רק לסניף אחד? התשובה היא שחשבון אחד קשור רק לסניף אחד, ולכן זה יהיה יחיד. אוקיי, ממשיכים הלאה. אני רוצה להפין את סוג הקשר מחשבון לפעולות ומפעולות לחשבון. האם בחשבון אחד יכולות להתבצע פעולות רבות או רק פעולה אחת? לדעתי, וגם על פי הנתונים, פעולות רבות. ועכשיו נשאל, האם פעולה מסוימת יכולה להתבצע במספר חשבונות? על פי נתוני השאלה, כל פעולה שייכת לחשבון אחד, ולכן סוג הקשר שיאפיין אותנו כעת. כל פעולה שייכת לחשבון אחד, לכן סוג הקשר כאן הוא יחיד. וכך אפיינו גם את סוגי הקשרים הרלוונטיים. מקווה שזה בסדר לכם. אם לא, חבר'ה, פה בקומנט למטה. רשמו בדיוק באיזו דקה חלה אי הבנה, אנחנו נשתדל לעבוד יחד בשיתוף פעולה. כעת, לאחר שהצגנו את זה, נשאר לנו רק להוסיף את התכונות הרלוונטיות ולהגדיר בצורה טבלאית גם את טיפוסי הישויות. את זה אנחנו כבר נעשה בסרטון הבא כדי קצת להקל על העיכול. See you soon.